התכנסנו כאן היום לכבוד אירוע משמעותי ומרגש. יום הולדתך. ולמרות שאת בשמס לארץ, אנחנו חושבות עלייך ומתגעגעות. מזל טוב! היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת חווה סבא, סליחה, אתה יכול להתאמץ על האנגלית שלך כפי שאת שמה לב. רציתי להגיד לך מלא מזל טוב, אנחנו חולות עלייך, את פשוט מדהימה. שבע של בריאות. חווי, את אחת האנשים אם לא הר. ואני באמצע. אוקיי, נוזמה. יואו. חווי, אלמר פה מרבה במילים, אבל אני פשוט רוצה להגיד. אבל אני רוצה לדבר. תמשיכי בדרך המדהימה שלך. תמשיכי לעשות טוב לכולם, את כזו סבלנית, מדהימה, אהובה. אין, פשוט מדהימה. כן. מתקשרות כאן. קיצור, אז חווי, אני ממש אוהבת אותך ואני ממש רוצה לך דברים. אתה צחוק כזה. נדבקתי. חווי, אנחנו ממש התגעגעות עלייך בטירוף. תכלס, באמת, נכון, באמת מרגישים שהיא חסרה. ממש מרגישים שהיא חסרה. אין לנו עם מי להתווכח כל הזמן. חווי, קיצור, אז תבואי וטוב, נשאר לנו קצת חודשים. תבואי. עוד ארבע חודשים פחות את נמצאת פה, ואז נחקור גם. נחקות ממש, ושיהיה מלא מזל טוב, ושתאריכי ימים, אמן. חולות עלייך. חווי, מזל טוב, נשמה, איזה כיף. כל הכבוד לחברות המקסימות והמשקניות על הסרט. אז באמת שיהיה לך הרבה במזל טוב. ושהשם ממשיך לתת לך כוחות כאלה עצומים, כוחות כאלה מבורכים של עשייה. ממשיכי תמיד לתת מכל הלב, מכל הנשמה. יש לך נשמה טהורה וטובה כל כך שכל הזמן רק רוצה לעשות טוב לכולם. אז באמת שתמשיכי להיות מדהימה כמו שאת. אנחנו אוהבים אותך, מתגעגעים אלייך מאוד, ממש מחכים שתחזרי אלינו. שתצליחי באמת לנצל את הזמן שם בצורה הכי טובה. אני בטוחה שאת עושה את זה מצוין, שמאוד מאוד נהנים ממך. אנחנו מחכים שתחזרי אלינו גם, להתראות. התורה בפרשת אמור מתחילה, אמור ואמרת אל בני ישראל. שואל רש"י, למה צריך לכתוב אמור ואמרת? אומר רש"י, להזהיר גדולים על הקטנים. נשאלת השאלה, מדוע מכל מצוות התורה בחרה התורה דווקא במצווה הזו לומר להזהיר גדולים על הקטנים? סבי, הרב רבי יעקב מאיר פומרנץ, תלמידו של החפץ חיים, היה נוהג לומר, בכל מצוות התורה כל עם ישראל מקיים את המצווה, ומשום כך אין חיוב להזהיר גדולים על הקטנים, מכיוון שכולם מקיימים את המצווה. אולם במצווה זו שבה הכהנים מוזרים והישראלים אינם מוזרים, דווקא במצווה זו הוא צריכה התורה להזהיר גדולים על הקטנים, על מנת שלא יושפעו שאר עם ישראל, שלא יושפעו בני הכהנים מחבריהם הישראלים.
כך גם במשנה בחולין לגבי דג טמא וגם ביהושע לגבי גם אנחנו נעבוד את השם. אני מניח שאת יודעת למה אני מתכוון. כל המחובר לך. אני מברך אותך שלא תושפעי משום דבר ושתשפיע רק על אחרים, שיהיה הרבה מזל טוב מתוך בריאות איתנה עד 120, רוב נחת מהצאצאים. והזיגבור בקרוב, ומקווה לראות אותך בקרוב בארץ. גם אני מצטרף, מה שנאמרו פה. חרי מתוקה, אין יום, אין יום, שאני לא רואה אותך מול העיניים, ואין יום שאני לא חושבת עלייך, כי תקעתם לי את התמונה שלכם בדיוק בפרונט. טוב, אני רוצה לאחל לך אבי מזל טוב, ליום הולדת, ולומר שאיזה כיף לך שיש לך חברות שחושבות עלייך ומשקיעות, כבר כל כך הרבה. ועוד דבר אחד אני רוצה לומר, זה שכל פעם שאני מסתכלת על התמונות שלך בפייסבוק, אני אומרת לעצמי, וואו, היא עובדת קשה. איזה שליחות, פעם רואים אותם בשלג, פעם רואים אותם על איזה גשר, פעם הם משוטטות, מטיילות. אז אני חייבת להגיד שאני נורא שמחה בשבילך שהשליחות נורא משמעותית ושאת שותה קילומטראז' בכל מיני מקומות, ולהגיד סתם שאני באמת מאחלת לך מזל טוב ושתמשיך להיות משמעותית איפה שאת נמצאת ולעשות רק דברים טובים. ומה עוד? וזהו, כשאוהבים ומתגעגעים, ותודה לך ששמתי תמונה שלך בפרונט. חבי, מזל טוב! התגעגענו! ממש! ממש! אוהבות שבט הגבורה! ידעתי המון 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 מזל טוב עד 120, שכל משאלות ליבך התגשמו לטובה. אני מאוד מאוד מבואסת שלא תהיה בחתונה שלי, אבל לא נורא, נדבר איתך בלייב דרך הסקייפ. אני סומכת על ענבר שתעשה את זה. ושיהיה מלא מלא בהצלחה בשירות, ותמיד תצליחי בכל מעשה ידייך, ובעזרת השם גם את תמצאי את הזיווג שלך בקרוב ובקלות. ושכל משאלות ליבך יתגשמו לטובה. אוהבת המון. Dear Javi, we're so sorry you're far, far away for your birthday, but we would like to wish you a happy birthday. We love you, we miss you, we hope to see you back as soon as possible. We know you're having a good time, and as they say in Hebrew, כל מה שלא הורג מחשל. So I'm sure you're having a good time, and it's a good experience for you. I'm so proud of you. What you're doing and the woman you become. And we wish you a happy birthday. שבעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ילווה אותך בכל מקום שתהיי, ושתצליחי בכל מעשה ידייך. Happy birthday. Here's Ima. Javi, happy birthday. Afa. Anyhow, happy birthday. Abba said it all, but I miss you especially on your birthday, because it's also my birthday. Abigail also, Ima missed you also when the cleaning up for Pesach. I didn't miss you cleaning. I missed you being here for the Hawaii and for Pesach and for everything that happened. And it's not long until we're going to see you here again, Bezrat Hashem, and enjoy every minute of your stay there. And Bezrat Hashem, a lot of atzlacha, and bri'ut, and simcha, ad 120 shana. Happy birthday, Javi. I miss you so much. Hope you have a great day. I love you. Hey, Javi, happy birthday. So, I want you to know that I got a bet for you, so you should be very, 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 very honored. Hands, you're 20. See, 22, zero. Anywho, you have 100 years left to go, so enjoy them, have fun. Shitties, keep this, you. Bye-bye. Happy birthday. It disappoints me to no end that you're currently in the Gola. I think the way to think about it is that it's not really your birthday, but that your birthday doesn't count when it goes down in the Gola. So that you can properly celebrate it and come back to Eretz Yisrael. And bring Jews with you. Happy birthday to be delayed when you return. And bring Jews. חבי יקרה, מזל טוב ליום ההולדת, יש לי מתנה לתת לך. סתם, רציתי להגיד שאנחנו מתגעגעים, ואת פה יכולה לחזור מבחינתי. צ'או.
חווי יקרה שלנו, המון המון מזל טוב לרגל היום הולדת, שתזכי לעד 120 באושר, בנחת, בבריאות, בסיפוק מכל העבודה שלך, תמיד בעלייה, תמיד שתרגישי את, את האהבה של הקדוש ברוך הוא ואת איזשהו דואג לך. שיהיה לך סיפוק מהעבודה הקשה שלך השנה, אני בטוחה שכולם עצים עליכם שם ושממש זכו בכם. וזהו, תמשיכי לעשות טוב ולהוסיף טוב בדרך המיוחדת שלך. את מה זה חסרה פה? אז תסיימו שם ותבואו הביתה. מזל טוב. חווי! Happy birthday! חווי! Happy happy birthday! עד 120 בבריאות, בהצלחה בהכל! שתצליחי, שתהי מאושרת! תחזרי כבר לארץ, מתגעגעים אלייך, ותשארי חווי חמודה, בואי כבר! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Javi! Happy birthday to you! Javi, אני ממש מתגעגעת אלייך, אני מקווה שתחזרי מהר. מזל טוב ליום הולדת ה-20 שלך, ואני מקווה לראות אותך שנה הבאה, תהני באמריקה, שנה הבאה בלימודים הקרובים שלך בגמרא, אם את צריך לעזור ביעקב ומוכן תמיד לעזור, מזל טוב. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Javi. Happy birthday to you, happy birthday Javi. I love you and I miss you. Adina, I love you one more. Happy birthday. I can't do it, okay? Shush, she's on camera. I have a poem for you. Roses are red, violets are blue. Israel's pretty and so are you. אני מקווה שאת זוכרת שאין כמו ארץ ישראל. מזל טוב לתוקה. מזל טוב לחווי. Hi חווי, happy birthday and I really miss you. And I feel like I'm talking to myself. And I hope you're having fun in disgusting America. Bye. חווי נשמה שלנו, שיהיה לך יום הולדת סביר. מזל טוב. חווי, יום הולדת שמח. הרבה הצלחה. כל הרוחות שבעולם. אוהבת אותך מאוד מאוד. שיקות. חווי, קראתי הרחוקה. מזל טוב ליום הולדת צלך. מאחלת לך את כל הטוב שקיים, שפע ברכות, את געגועי העזים. תודה על המכתבים שאת שולחת לי, נשיקות. חווי, מיס יו, מזל טוב, love you. טוב חווי, אז שתחי עד 120 שנים מלאי תוכן וטוב, ו-20, יש לך עוד 100 שנה, אז תנצלי אותם כמו שאת יודעת לעשות טוב, אנחנו ממש מתגעגעות אלייך, ביי. אנחנו רק מחכות שתחזרי. מה? אנחנו אוהבות אותך חווי, מזל טוב! מזל טוב!